אם אין פסטה, גם את זה אנחנו מייבאים. כן, אין כמו פסטה, וגם אין כמו קפה, וזה הנושא הבא שלנו. הבטחנו לכם קפה איטלקי עם ניחוח איטלקי. מי שהיה באיטליה יודע שזאת לא קלישה. הקפה שם, גם זה שמוכרים סביב הפיאצות, הוא קפה משובח מאוד, קשה מאוד לחזור אחר כך לנס קפה. ואנחנו רוצים לומר שלום לשאול רובין מרובין קפה, קפה רובין? אמיגו. הקפה אמיגו. אמיגו קפה. סליחה. עד לפני 10 שנים, אולי קצת יותר, בישראל נהגו לשתות בעיקר נס קפה. וקפה טורקי. וקפה טורקי. ופתאום זה נעלם. כאילו, הפכנו להיות מין חובבי קפה, כמו שטרנד היין חדר לפה, גם זה חדר. חדר חזק. זה לא רק שחדר, אלא התחלנו לייצר קפה. אנחנו קולים פה קפה, בשנים האחרונות נפתחו עשרות בתי כליה לקפה, ולא קפה פשוט, אלא כולו קפה אספרסו. קפה ספשלטי קופי, ואנחנו רואים את הדבר הזה בכל הרחובות. אתה רואה רחובות מלאים עם בתי קפה. אנחנו מדברים על רשתות, מעצמה, מעצמה ומבינים. עד כדי כך. אדם בא ומגיע לבית קפה ומבקש דברים מסוימים, אדם מגיע לחנויות קפה, נפתחו עשרות. תגיד, זה לא קצת דאווין, או שיש משהו שעומד מאחורי זה? תראה, זה לא איזה קונספירציה של ייצור קפה או משהו כזה. לא, אבל אתה יודע, ישראלים אוהבים לעשות רוח. אנשים אוהבים קפה, אנשים מבדילים בין הטעם של קפה רגיל, שאנחנו קוראים לו נס קפה, או קפה טורקי, או קפה שחור, או קפה בוץ, לקפה של אספרסו. אז מה זה להיות מומחה לקפה? במידת המומחה, בוא ספר לנו מהם היכולות שלך לעומת אנשים שלא מבינים. מומחה של קפה זה אומר שהוא יודע את כל המרכיבים, אם זה בסוגים של הקפה, אם זה המרכיבים שמרכיבים את האיכות של הקפה, איך מייצרים את הרובד שתיתן לך את רמת אספרסו הטובה ביותר. כמובן שלכל הדברים האלה יש לו טכניקה מסוימת, ואם עומדים בטכניקה הזאת, אתה מקבל קפה טוב. הצריכה הביתית, אגב, של אספרסו וקפוצ'ינו, גם כן עלתה עניין המכונות, מכונות הקפה מוכרים היום יותר ויותר לבתים. אגב, אני חייב לספר לך מניסיון אישי, אני לא אומר של איזה מכונה קניתי, אבל אתה יודע, אתה מתלהב מזה שבועיים שלושה, ואז המכונה מתחילה לזייף וזה כבר זה. אבל זה משהו שחדר טוב משהו בישראלי. דבר ראשון, אנחנו מדברים על מכונות קפה חדשות שהגיעו ב... 5-6 שנים האחרונות. מדובר פה על מכונות קפה שמתחרות עם בתי קפה, עם הקפה שיוצא מבתי קפה. עד כדי כך? כן, אני אביא לכם פה דוגמה למכונת קפה אוטומטית, שבעצם הקלות הבלתי נסבלת של לעשות איתה קפה, אנחנו לוחצים פעמיים על לחצן, והוא עושה שתי כוסות קפה אספרסו בו זמנית. אבל זה מלוכלך. וזה כפתורים. בוא נראה. וזה צנרת אולי. אין שום דבר. מים נמצאים בתוך המכשיר, הקפה נמצא, הוא נטחן בו זמנית. לשתי כוסות קפה. אז נטחן בו זמנית. גם בו זמנית. הוא גם טוחן את הקפה. גם את הפסולת הוא מפנה לפח. מודיע לנו מתי. איך הוא מפנה לפח? יוצאת לו יד כזאת? יש לו פח. בוא תראה. אחרי שהוא יוציא את הקפה, לא תראה שום לכלוך. תכף אנחנו איתם. אגב, איזה תערובת נמצאת בפנים? פה נמצאת תערובת טוסקנה, שאנחנו קולים בישראל, מזנים שונים שמגיעים מהעולם. יש פה שבעה זנים שונים. מאיפה בעיקר הקפה מגיע לארץ? אנחנו מביאים קבוצה גדולה של זנים מברזיל בעיקר בדרך כלל, אבל כמעט מכל הארצות, מפפואה ניו גינאה ועד ג'מייקה בלו מאונטן, שזה מגיע בחביות. אגב, מכונת קפה כזאת, כמה צריכה לעלות? כי דיברנו קודם על פערים חברתיים, אלפי שקלים, מדובר החל מ-4,000 שקל למכונה אוטומטית, ומכונות ידניות מ-1,000 שקל. זה לא לכל כיס. זה לא לכל כיס, אבל כשאנשים רוצים להתענג על איזשהו קפה טוב, אז הם עושים את המאמץ הזה. תגיד, נס קפה אתה שותה? כבר לא. כמה שנים כבר לא נגעת בנס קפה, לא שתית? 12 שנים לא שתית בנס קפה? אני מתנזר מהנס קפה, אבל תראה, מי ששתה... יש חברות דווקא לא רעות בכלל לנס קפה. נכון, אבל אדם ששותה או שותה כמות מסוימת של אספרסו לא חוזר יותר לנס קפה. וקפה טורקי על פינג'אן? גם כן, כבר לא. כבר לא? לא, אתה חייב להתנסות בכמות מסוימת של... מה אתה עושה במילואים? לוקח את המכונה איתך? בוודאי, בוודאי. היום זה די פשוט, הדבר הזה. בוא נתאם. ראה את הקרמה שיוצאת. אני משחק אותה כאילו אני מבין בזה משהו, אבל... טעם את זה. הריח טוב. הריח טוב, בסדר. אבל גם הטעם, וצריך לתת לו איזשהו... אוקיי, תודה רבה לך. עד כאן, מדד יומי ליום שני.